אני מאחלת למדינה שתפסיק להיות גזענית. הגזענות בישראל זה לא גזענות יהודים מול פלסטינים, זה גזענות פנימית בתוך החברה הישראלית. זה גם גזענות כלפי פלסטינים, זה גם גזענות בין אשכנזים ומזרחים, זה גם גזענות כלפי יוצאי אתיופיה, זה גם גזענות כלפי יוצאי ברית המועצות, זה גם הומופוביה, זה גם סקסיזם, זה החוסר שוויון המגדרי שקיים פה, כאילו כל זה מבחינתי זה גזענות.